למכתב הזה, מה אתה מרגיש כשאתה מקבל את המכתב? מה אני מרגיש? אני אגיד לך, לקחתי את המכתב ואני אומר לו, יצחק, תגיד לי מה אני עושה, הולך איתך או הולך לדרום אמריקה? הוא אומר, אני לא יודע מי הם, לא יודע מה הם, ואני לא יכול להגיד לך, אני אומר לך, לך לשם, אתה מגיע, פתאום הם דתים כאלה משוגעים, אתה תהיה בסדר אם זה הם דתים? אמרתי לא. פתאום אני אומר לך, תבוא איתי, יהיה לך קשה, יכול לחשוב, חבל שלא נסעתי לאמריקה. זה אתה צריך להחליט, אם אתה עושה טעות, אתה עשית את הטעות. אז ילדים? לא היה לי בן דוד, לא היה לי חבר כיתה, כלום, אני חשבתי איזה יכול להיות, אין לי כלום פה. והדודה כותבת לי, אין לך שום דבר בפלסטינה, פה יש לך דודה, יש לך דודים, אז תחשוב טוב מאוד, תשלח לי את הפרטים שלך, אנחנו עושים לך את המפרקים. אתה מתרגש? חוץ מלפחד, מה עוד אתה מרגיש? פתאום מצאת מישהו בעולם. כן. אתה יודע, הייתי כל כך לבד, היה לי יצחק, אבל הוא מצא שלושה אחים, הוא כבר לא היה לבד, אבל אני הייתי לבד. אני לקחתי אותו יותר חזק בגלל זה מה שהוא לקח אותי. כי לפני שהוא ידע שיש לו אחים, יכול להיות שהוא היה שונה. אבל אני, לי לא היה כלום, היה לי רק יצחק. כי כל ה... היינו במחנה ריכוז, היינו אלפים. היו הרבה מהמקומות שלי. מצאתי את החזן של הבית כנסת ששארתי במקילה שלו. מצאתי איזה דוד רחוק. דוד של אבא שלי. ולא מצאתי חבר מהכיתה, לא, משהו יותר קרוב עליי, לא. כל הזמן לבד. מאז שלקחו את האח שלי, הדבר היחיד שהכרתי וקיבלתי זה יצחק. אני נוסע, אני מגיע לפלסטינה, אין לי כלום. לא יודע איך זה יהיה. לפחות שמה אני מגיע לבית, לבית משפחה. וזה, לא קיבלתי דברים טובים מהדודים, אבל קיבלתי משהו מאוד טוב, את אולגה.